שנה טובה, תבורכו, תבורכו, תבורכו. אנחנו בראש השנה מעיזים להתפלל על מלכות השם על כל העולם. תקיעת שופר היא לא רק בשבילנו, היא לא רק לקיבוץ גלויות, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נס הרים תראו, חתקו השופר תשמעו. כל העולם שומע, כל העמים תקעו כף. למנצח לבני קורח מזמור. בני קורח, אתם זוכרים את קורח, נכון? לא חיובי כל כך, נבלע באדמה. אבל קורח היה לו כישרון פלא יותר ממשה, לסחוף את כל עם ישראל. זה כישרון עצום. זה לא פשוט לעמוד מול משה רבנו, אחרי קריאת ים סוף, אחרי 10 המכות, אחרי מתן תורה, הוא סוחף את כל העם נגדו. יש לו קריזמה, קוראים לזה היום, כישרון פלאי. קורח השתמש בו לרעה וקרה מה שקרה, ובני קורח, כתוב, לא מתו. הם קולטים ברגע האחרון את הטעות ועושים תשובה, מתבצר להם מקום בגיהנום, הם יוצאים ומשתמשים בכישרון הזה בבית המקדש, לסחוף את כל עם ישראל לתשובה, להתעלות. ההפך מאבא שלהם, ממש ההפך. אבל הכישרון הזה שלהם הוא כישרון שלא רק סוחף את עם ישראל, הוא סוחף את העולם. כל העמים תקעו כף. לא תקוע בשופר, תקעו כף. הריעו, תרועה, הריעו להשם בכל רינה. התקיעת שופר הופכת להיות רחמים, שמחה, כל רינה. ממש כך. כי השם עליון, נורא, מלך גדול על כל הארץ, ידבר עמים תחתנו. מה זה ידבר? ידבר, ינצח. אבל לא כתוב ינצח, כתוב ידבר, בכוח הדיבור. יש פה משהו מיוחד. כך נאמר המלך המשיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ, והיכה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. לא עם טנקים, לא עם מטוסים, עם דיבור. כי כוח הדיבור הוא אינסופי. השם ברא את העולם בדיבור, ואנחנו בימות המשיח משתמשים בכוח הזה בשביל לתקן עולם במלכות שדי. ואלה, זה מזמור שהוא כל כך משמעותי שאנחנו קוראים אותו 7 פעמים, שימו לב, שנתבונן בו לעומק, שימלא את הווייתנו, כי זאת הליבה של ראש השנה, של כל התפילות, של כל תקיעת שופר, זה המזמור הזה. יראו עינינו וישמח ליבנו, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אמן ואמן.